בכל השנה כולה, במיוחד בתקופת בין המצרים, במיוחד לקראת חודש אב, אנחנו צריכים לזכור מה החריב את בית המקדש ומה יבנה אותו. חכמנו אמרו, שנאת חינם. וביתר פירוט, אנחנו מכירים את הסיפורים מכל מקום שבו נפתח, על כך שכל אחד היה צודק בירושלים, וכל אחד נלחם על הצדק שלו, עד שהחריבו את ירושלים. אז מה, אדם יוותר על האמת שלו? לא. אל תוותר על האמת. אבל בלי שנאה. בלי שנאת חינם. תאמר את דעתך, תשמע את חברך, תתבונן, אולי אתה צודק, אולי הוא צודק, אולי זה באמצע. בלי שנאה. וזה אמור כלפי מה שקורה גם היום, בימינו. יש לך ויכוח. איך מנהלים את המדינה? בלי שנאת חינם. זו השנאה שהחריבה את בית המקדש. החריבה אותנו. העיף אותנו לגלות. ל-102 מדינות, 1900 שנה. צריך להיזהר לא להחזיר את הרעל בעיניים. יש לך ויכוח באהבה. כך אומר הנביא זכריה, זה הסוד, זה המפתח, האמת והשלום אהבו. אל תוותר על האמת, אבל אל תוותר על השלום. שניהם יחד. יש דרכים לברר את האמת, גם בלי לשרוף, גם בלי לשבור שמשות, גם בלי לנפץ חנות ראווה, גם בלי להוציא קללות מהפה. יש דרכים לברר. חייבים להיזהר משנאת חינם. כי שנאת חינם החריבה את הבית, ואהבת חינם תבנה אותו. הלוואי נזכה.